עלי שיח קלטו את הילדים האוטיסטים מהדרום במהלך מבצע עמוד ענן. כשיש אזעקות, הרי הם בחופש מן הסתם, בגלל האזעקות הם לא לומדים. והוא באמצע סרט מצויר או משהו, אז אני מנסה לגרור אותו למדרגות, כי אנחנו בלי ממד, בקומה שמינית בצד דרום, 2 בניינים לפנינו במלחמה לפני נפל טיל. עכשיו, אופיר לא מבין מה אני רוצה, אז אם אני מנסה לגרור אותו, בכל זאת הוא בן 18 והוא גבר לכל דבר, הוא שם את המסת גוף שלו על הרצפה, אי אפשר להזיז אותו. אז מה שקורה שאנחנו נשארים בבית. לרגל המצב הקשה ששרר בדרום הארץ, בהמשך נפילת ירי הקסאמים והגרדים על ערי הדרום, נערכו גם בעמותת עלי שיח לקליטתם של ילדים אוטיסטים המטופלים במסגרות אחרות בערי הדרום. עם תחילת הלחימה ועם התגברות מטחי הקסאמים, פנו ראשי מחלקות רווחה בכמה מערי הדרום אל ראשי ארגון עלי שיח בבקשת עזרה לקלוט את הילדים האוטיסטים המתגוררים בערי הדרום בדירות נופשון של עלי שיח בירושלים. בקשות דומות הגיעו גם מהורים רבים המתגוררים בערי הדרום. טיל גרד נוסף סמוך למפעל באזור התעשייה בנתיבות וגרם לנזק. במקום מספר נפגעי חרדה. כתבנו בדרום תמיר סטיימן מעדכן כי משעות הבוקר נרשמו בסך הכל 15 נפילות. כתבנו לענייני צבא ניר דבורי מוסר. במוצאי שבת שלפני ראש חודש כסלו יצאנו ב9:30 בערך מהבית לכל אזעקה. הילדות היו מבועלות לגמרי ממש, אבל זינקנו לקומה השנייה. ואנחנו רגילים כבר לאזעקות, וכבר ראינו רסיסים של כיפת ברזל, והכל טוב ויפה, ואני רואה שזה פשוט לא עסק. אנחנו צריכים לרדת 2 קומות, אנחנו בקומה העליונה, ולכיוון המחבלים יימח שמם וזכרם, וצריכים לרדת 2 קומות. אנחנו יודעים 2 קומות, אז אפרים שיהיה בריא, הוא לא מתחיל להבין מה הפירוש אזעקה ומה כל העניין הזה, הוא רוצה את המחשב. הוא עולה, ופשוט צריך לאחוז אותו בכוח שהוא לא יעלה, והוא מתחיל לרוץ מול החלון בחדר מדרגות, ואתה מבין שכבר עכשיו זה לא משחק ילדים, זה חיים ומוות, וממש להיאבק איתו כשעל הידיים של אשתי התינוק בן שנה. יש אזעקות, אנחנו רק אומרים שמע ישראל ומחכים לבא בתור, לראות מה קורה. זה מפחיד, זה לא נעים. אופיר הוא גם אפילפסי, אז אם זה קורה אזעקה בלילה, בכלל זה סיפור. להעיר אותו ממש במהירות זה מסוכן. יום-יומיים עברנו ככה, עם בכי, עם פחד, לא ידענו מה עושים. בסוף התקשרנו למירי, המנהלת של עלי שיח, אישה מדהימה. היא התקשרה אליי, מתי אתם באים? אמרתי לה עוד מעט, ובאמת ככה היה. העובדת שיקום השיגה לנו מונית, נסענו, חיכו לנו שם הבחורים. אופיר לא רצה לרדת במדרגות, והם עם המון סבלנות, המון סבלנות. בוא אופיר, בוא כך, תראה. הצליחו לרדת איתו, אנחנו הלכנו, ובאמת התקשרתי כל יום. אתה יודע מה, שמעת שקשה להם. אופיר לא רגיל, בכל זאת כל ילד אוטיסט הוא לא יכול קשה לו להתרגל לשינויים, והם הסתדרו איתו. באמת כל הכבוד, אין מילים, הם פשוט השקיעו במאמץ. הוא לא ישן בלילה, הם גם לא ישנו. אנחנו את מעשיו של הקדוש ברוך הוא לא מבינים, לא שייך, אנחנו לא מעוניינים אפילו להבין. אבל כמו שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כל יכול, אנחנו מתארים לעצמנו שבמחסן הגדול של הקדוש ברוך הוא יש לו את היכולת לשלם למנהלים, למנהלות, לחונכות, לכל הפעילים ולכל הפעילות שם בארגון הנפלא הזה עלי שיח. הוא חזר עם כזה חיוך שאנחנו בטוחים שאם הוא היה יכול, היה אומר מכל הלב תודה ענקית. ועוד פעם תודה רבה. ואני לא יודעת אם הייתי מוצאת את זה באיזה מקום חוץ מעלי שיח. המון תודה לצוות שהיה שם, לבחורים, המון תודה למירי המנהלת. והלוואי ולא נצטרך להגיע לשם שוב, אבל באמת זה... תשמע, אני אגיד לך משהו, אפילו המשפחה שלי לא הזמינו אותנו, שהם גרים מחוץ לאשדוד, כפר סבא, רעננה, והם כן, הם ממש פתחו לנו ידיים, גם כשהיה קשה.
אז באמת יישר כוח, המון המון תודה לכולם שם, ומגיע להם הכל. אני פונה אליכם, עם ישראל, כל מי שיכול, לבוא ולהושיט יד ולהיות חלק מהמטרה החשובה הזאת. הלוואי ולא נזדקק, אבל מרובים צורכי עמך, ומי כמונו יודעים כמה משאבים נדרשים ברגעים כאלו של חירום.